מדי פעם לאחרונה אנחנו שומעים נאום של איזה ראש מוסד או שבק לשעבר. חלק מהם כבר השתלבו במערכת הפוליטית וחלק עובדים על זה. כשאתה נפגש עם מרקם הדעות וההשקפות שלהם, אתה שואל את עצמך, בידי אלה הופקד ביטחון המדינה? במה הם מאמינים? אצל מי הם עובדים בכלל? איזה מין מערכת יחסים יש להם עם האמת? מתי לאחרונה ישב שם איזה פטריוט אמיתי שאוהב את עם ישראל והוא בצד של היהודים בפשטות בלי התחכמויות והתעכלויות למיניהם? ואין לי חשק לתת דוגמאות ולהזכיר שמות על מי אני מדבר כרגע. ברוך הוא וברוך שמו שכל ענייננו מסורים בידיו ורק עליו אנחנו סומכים. Ein, zwei, drei, vier, אין לנו על מי לסמוך, אין לנו על מי לסמוך, אין לנו על מי לסמוך, רק על אבינו שבשמיים, אין לנו על מי לסמוך. Mine.